יאללה, נעשה. אומרים לו, אני עושים את זה. אה, אתה יודע, הכל להגיד לך, תגיד להם על שגי המקום. מה? כן, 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 אני אסביר. אבל אין לך יותר מייסקות את הפרדות. לא, יש לי 5 דקות, כן? כן. אוקיי, 5 דקות זה מספיק. והוא היה גם כן שגריר בברלין לפני מלחמת, פרוץ מלחמת עולם. תן לי עוד פעם להוסיף על זה. רחוב מקדונלד, לא סתם, תחתי לבנות. כן, כן. מקדונלד לא סתם נקבע פה, אוף, בגלל שהוא הגיע לפה. ב-1950, כשהקימו את בית החלוצות, שעברנו, שזה היה בית החלוצות בליגת נשים, שזה אותו דבר רני, רגע, שר. מבנה שבית הכנסת עוזר באזור, פעם היה פה בית החייל של נתניה, אז מה שרואים מרחוק זה מה שנשאר בבית החייל. נכנסת עמית של טוניסיה. עמית, שמה המילה האות האחרונה זה טוניסיה, תף זה טוניסיה. הייתה פה גם מפרקה, חולשת קטנה, וגם סמן של המסורת הטוניסאית, נאטואה ולרצית ימים ולברכה. כן, זה כל סרט המסים הדמים, שבהזדמנות, אני אשלח לך ואת הצילום, איך זה היה במקור, אז תוכלי להראות להם. וסליחה, אני מזכירה פה למישהו, זה הזהב המצוין. וקרמיקה, אין סיפוקים, מצוירת בזהב. אמיתי. ואני הגשתי ארון קודש, כי אני רואה... פורטיק של ארון הקודש. הם סוגרים. העיצוב זה שרה קומפורטי, היא נתמכה בעיצוב זכוכית וגם קרמיקה. אחר כך, אם יש זמן, אני לא יכול לדבר בדבר מהפיתי. תן לך כבוד. עכשיו הוא נחבר את רישות. לא, אני זוכר. יותר משנה. יותר משנה. לא. אחר כך אמרנו לה להוסיף, זה לא הספיק לנו, אז התרחבנו. אחר כך ביקשנו בצדדים. היה רק אהרון קודם. רגע, גם זה, גם זה... אחר כך ביקשנו ממנה להוסיף, כי זה היה ריק. נכון, ואחר כך שני החלקים האחרונים פה. יש פה עמודים לי. שני החלקים האחרונים שם. אם אתה רוצה, אתה יכול לפתוח את הארון קודש. זה היה תוסף העבודה הזאת. יש לנו פה 10 סיפת וואו.
שיתקבלו התפילות בעזרת השם, נתפלל ולהחזיר את החטופים שלנו, החיילים, בעזרת השם, בעזרת השם, בריאים ושלמים, בבריאות איתנו. אני לא יודעת איך, תסתכלו על התקרה, תסתכלו על התקרה, התקרה, אתם רואים? פה יש מגן דוד, פה מגן דוד ומגן דוד קטנים בכל אחד, וכל הקטע שיצרתי את ארון הקודש הזה ותכננתי, בעצם זה המון זמן לשבת ולצייר כל חיילים. אז אני הנהגה להשתגע, הוא היה צריך להביא לה הביתה. חבר'ה, לא לדבר. נסגור עכשיו איך עזרה את הארון, שלא נבזה. קודם תביא לו מהפנים, קודם אביא לו. תודה. לא לדבר, כי אין לנו פה רמקול, אז בגלל זה אני בוקשת. אבל היית מבקשת, היית מקבלת. לא, יש לי, נו, באמת אסתר, שוכחתי להביא. לא, יש לי פה, בתוך התקווה. זה היה צריך להיות באמצע. אחר כך נהפוך את זה. הנגר היה צריך לפרק את כל האחד, כל ארון הקודש, והביאו אותה הרבה חלקים, חלקים, חלקים. ישבתי ועבדתי על כל חלק בנפרד, אתם רואים? אפילו כאן, תראו. סיימתי על העץ עצמו. גם למעלה, כל זה עבודת יד, גם למעלה מעלה. אני זוכרת שאתה על הסולם. אין, זה סימן שלי, אף אחד עושה דברים כאלה. זה ציור על זכוכית. זה ציור על זכוכית וזה ציור על עץ, ופה הוספתי עוד קישוטים. רגע, זה ציור על עץ. זה ציור ישר על העץ, כן. ציור זכוכית, ציור על העץ. אני לא רואה, אבל זה סיימתי ישר על העץ. נדמה לי שזה ההנצחה של מי שתרם, נכון? כן, משפחת עוזה. איזון, איזון. משה, הוא עדיין בחיים, ועבור הילדים שלו. כן, זה ברכה. אבל זה ישר על העץ של אברהם, שלום ו... זה מצויר לי ישר על העצם. טוב, בואו, אני חושבת שאנחנו נעבור לאולם הגדול, כי אנחנו... אז רגע, תעמדי פה ותצלמי אותנו. היא תצלם אותנו צילום אחד, כולנו נעשה רבו, מסתגותים. מה שאת אומרת? רבו, נעשה. מה? לא, רק צילום. בואו, איפה לעמוד? תעשי לי שני חלקים, לא משהו. תשמחי. שרה לבוא. וממשיכה. איזה יופי, ומי עשה את זה? עכשיו זה אני אספר, זה אליסה, זכרונה לברכה. על הקיר פה אתם יכולים לראות, לא כולם יודעים שבתוניס כן נכנסו הגרמנים, בתוניס התחילו לעשות את המחנות, אבל לא הספיקו. כל אלה נרצחו על ידי האימא שמה וזרחם, והוא נסע, כשהוא נכנס לפה, זה היה הון של הרעיון שלו, לעשות הכל בידיים שלו, ולעשות... הוא מראה שבסוף, כמו שהאימא שמה מהלאויבים שלנו, הישמעאלים, משתחווים אלינו. אנחנו לא משתחווים, אלא משתחווים. איזה הוא, מי עשה? זה היה אליצר קצת, זה לא מברכה. זה היה מאוד גדול, את אחת הפרוקה שצבו את זה בלישון, כי הוא רצה שזה יישאר הכל עליו. כמו שזה, הוא לא רצה. טוב, חבר'ה, תודה רבה, מדבר לבית הכנסת. אז מה השם אמרת לו? תרומה לבית הכנסת. אין לי צריך לתת את הקופה. מי שרוצה, אני לא... מה שמרשים לי שאתה בכנסת, שפרון צריך. אני אראה על הכניסה. בכניסה של הבית הכנסת יש לך את הישוש שלו, שובות כמו. עכשיו גם בחוץ. של הרבי מלובביץ' בניו יורק, והחנוכיה הזאת, הייחודיות שלה, זה הרמב״ם הקדוש, הרופא הגדול, קוראים לו הרופא, הוא צייר את החנוכיה הזאת, וזה מסו, והרבי מלובביץ' עשה מזה קופי אצלו, ויש לנו פה את הקופי, פה זכינו שיהיה לנו פה את הקופי המדויקת. זה אומן ישראלי עשה. אתם מנהים אותה בחנוכה? בוודאי, מוצאים אותה החוצה. לא, זה קצת יותר, עשינו קצת טיפה יותר מסיבי, אבל כן. זה ציפוי זהב? זה ציפוי זהב, כן. זה זהב, זה קצת שסוכיות קצת יותר רבות. לא הבנתי, שמי הדגם הזה? זה הדגם, ההעתק המדויק שיש לרבי מלובביץ' בניו יורק. אבל זה ציור שהרמב״ם צייר, הרמב״ם, הנשר הגדול. הנשר הגדול צייר. והרב מלובביץ' עשה העתק של החנוכיה הזאת, וזה אחד... דגל, אני אומר לך. זה משולש או מרובע? למטה אני אראה לכם.
יש עניין חושב משולה. למטה עשינו את זה בטיפה הכל שנוכל להחזיק את זה. במקור זה שלושה רגליים. חוץ מזה, כן, פשוט מבחינת המנוע. שלושה רגליים למטה, כן. והספרים שאנחנו רואים פה זה ספרים מאוד מאוד ישנים. יש לנו פה למשל תהילים שלפני קצת יותר מ-100 שנה. יש לנו פה סט של ספרים, של גמרות, של קצת יותר מ-150 שנה בערך. זה ספרים מאוד מאוד ישנים שיש פה. איפה זה הגיע? אתה רוצה עוד כמה ישנים? יש לי בבית. אבל אני מקווה שיש ביטוח. ברוך השם, זה קודם כל. אבל יש לך ספר עוד יותר ישן. זה רק מוקד? זה משמעות, זה הרמב"ם. בית כנסת הגדול בנתניה שונה הלכות. נוסד ב-1935. הסגנון של בית הכנסת, בלי אורות עוד רגע, הסגנון של בית הכנסת הוא סגנון של מה שנקרא ארץ ישראלי. מי שתכנן אותו היה אדם בשם אברהם גולדמן, מהדת אברהם גולדמן, שיכול לקרוא אליו. הוא תכנן גם בית הכנסת בבנימינה, כלומר כל בתי הכנסת של המושבות. אז מה מיוחד? א', שימו לב איך הוא נמצא. הוא נמצא על הציר הראשי של העיר, ככה שהוא בולט, מסור פה לא כל כך בולט, וכל הרעיון שהוא בולט מעל סביבתו, כן? דבר שני, המיוחד של בתי הכנסת האלה, ואם בבתי הכנסת בחוץ לארץ בתקופה היא, אין היררכיות כל כך, כן? פה יש היררכיה, וכל בתי הכנסת של מה שנקרא של ארץ ישראל המתחדשת, אפילו לפני הקמת המדינה, יש היררכיה. יש מקומות לנציגי הציבור, אוקיי? יש מקומות לנכבדים, בעצם הם משרתים את המדינה. כן, זה מתאים. כל המיסות האלה, כן, כן. אני יודעת אם זה ראש העיר, היא המועצה הדתית וכו'. כלומר, הנציגות שמגזירים, אבל שמאפיינת את המוסדות של מדינה. אני חייבת לספר לכם סיפור על הרב. הרב ורנר, שזה היה הרב הראשון של נתניה, כן, שיש לו סעיפים וסעיפים שונים, שהוא בעצם מהגליל, כן? מתברת. סליחה, מישהו שאל שאלה? הוא הרב היחידי, תקשיבו טוב, הרב ורנר. הוא היה הרב הראשון של נתניה. והרב הזה היה הרב היחידי שפוטר. לא יודעים את זה. פוטר על ידי הרבנות הראשית. שמסתמרו שלמה? משום שהרב הזה, בגלל זה הביאו את הרב לוין אחר כך. ולחם אמרו. הרב הזה היה רב שסרב להיות חלק מהמצד של המדינה. הוא המשיך לרשום בנישואים, הוא היה רשם הנישואים, הוא המשיך לרשום נישואים בנפרד מהמדינה. ולכן היה מאבק מאוד גדול, הוא לא הכיר במוסדות של המועצה הדתית וכו'. אחד מהנאבקים בכל העניין, כאילו היה לברור על זה, טנס שלנו. הוא קיבל, תראה, זה היה, הוא המשיך לקבל שכר, בוא נגיד את האמא, כן. הוא המשיך לקבל שכר עד שהוא הפסיק לקבל שכר. הם היו בעצם שניים, זה היו, הם היו שניים וכו'. מאבק מאוד מאוד מעניין, אבל בגדול הוא פשוט סרב לקבל את העובדה. זה היה, בוא נגיד, 48-50, עד איפה, אני לא יודעת שנה מזה, מה? עד היום יש כאן סמטת ורד. הבית שלו היה כאן. כאן קרוב מאוד לצד הזה. בצד השני, דוקטור פרידמן. בצד השני גם מר פרידמן.
מר פרידמן, נתן פרידמן, או נסן פרידמן, היה השמה של בית הכנסת. והשמה של בית הכנסת היה כזה, שהוא ברעייתו, תקשיבו טוב, השמה שהיה זה שעושה את העירום, הולך ומכריז על העירום בכל המקומות, דבר שני, את הפרוחות, את התחליכים, הייתה תופרת פתוח וכו'. וכשהגיעו המאפילים, הרבה פעמים, היו מלינים אותם בבתים של, בבית שלו, כדי לתת להם איזה קורת גג. יש סיפור מאוד מפורסם, יש לכם עוד רצה? יש סיפור מאוד מפורסם על מה שקורה בקולנוע אסתר. קולנוע אסתר, חנוכה, ארגון שנקרא מחווה אש של נתניה, עושה שם הדלקת נרות. נו, ואתם יודעים שהבריטים היו שיכורים, כן? אנחנו מדברים על תקופת המנדט. אני גם יודעת, דרך אגב, שלבריטים היה מישהו מפילה, שהיה תפקיד שלו לאסוף את כל השיכורים. כן? זה היה התפקיד שלו כחייל. ואז את כל השיכורים היו השתפרו. נהג תורה. מה? נהג תורה. נהג תורה. בקיצור, המסיבה בעיצומה, החיילים הבריטים גם נמצאים, והם רואים את החנוכיה. ומתים לקחת אותה. אין ברירה, זה סיפור אמיתי, אין ברירה. אותו אדם שהביא את החנוכיה רץ בכל כוחותיו מקולנוע אסתר עד לפה כדי להיפטר מאותם רודפים אחרי המקום הזה הוא אבן שואבת הייתה. היום אתם רואים ליאור בעצמו בא במיוחד לפתוח לנו כי אין מתפללים. דבר שני, יש פה רק שני עניינים, ליאור תקן אותי, שני מקומות שהם שריד של בית הכנסת, הראשון שהוא יפה ברמות על בית התמונה. אז קודם כל שתדעו זה היה, והוא מסתיים קצת אחרי הדלקות האלה. ומה נשאר ממנו מהעיצוב של חלונות בסגנון גותי? שני חלונות, תסתכלו, יש פה חלון אחד. החלון הזה, והצד הזה, והחלון השני. אלה היו החלונות של הכניסה. החלק שאתם נכנסתם אליו, רואים? תסתכלי, שמה. רואה שזה שולה. זה רואים שזה פוטו מונטאז' בסוף השבעים, אה? עם המגן דוד, נכון מאוד. בציורים שלהם, אתם תראו את הכנסת במקום, אתם רואים את כל החלטות. שוכונח? כן, נחנך, נחנך, אוקיי, בחג הפסח, סתיו, רואים מהשנה, לא יודע ברור. סתיו, סתיו, כן. 65. כן, בניין בית הכנסת רוחב ושופר על ידי ועדת עסקנים ופעילים, יבדו לחיים קרובים וארוכים, בשנת תשכ"ב, מה זה? עם גידול מספר המתפללים, כן ירבו. תשכ"ב זה 62. עם גידול מספר המתפללים. בעבר המקום הזה היה בשמחת תורה, וזה היה פה אב. זה בית הכנסת של ילדותי. ובית הכנסת, את מוכרת לי מה שאני יודעת? עדיין באמת מקהלת החזקות של נתניה. אז כל השכנזים עזבו את נתניה? פה יש לנו את הבית הכנסת. אני לא מבינה. אני רוצה אותה בפנים. את מבינים שהחלק הזה רגע, את מבינה. תודה רבה. אבא שלי, הניסה של אבא שלי עדיין פה. אמן? גם אבא שלי. זה הפיתמן של החילה. אבא שלי גם. אין לי שאין לך. אבא שלי נתפסה. גם אתה. היה מרתק. אתה תגיד לי מה אתה רוצה? אתה תגיד לי מה אתה רוצה?